טוב חבר'ה, מקום יפה, ממשיכים מעלה. אבל מרוצים, אבל מרוצים. טוב, טוב!
אח שלי, תבוא מפה, רואי. ככה איך שאתה ולפה. פה אתה תעלה, אל תדאג. תבוא, אבל תבוא עם גז, אני לא אומר לך תבוא 200, אבל תבוא גז קבוע. נתחלה תפוס תאוצה שם יש לך, ואז תוריד אחר כך את הגז. לא יחליק, אל תדאג, אחי. תפוס משם תאוצה ותבוא, לא יחליק. ישר לפה, אחי. ישר לפה, רואי, אחי, אתה תעלה. תבוא, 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 טוב, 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 גז, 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 גז. גז קבוע! עוד גז, עוד גז, עוד גז! עוד גז, טוב! טוב, תמשיך, גז, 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 גז! לפה, אליי, אליי! טוב, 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 גז! גז, תמשיך! יפה, תן גז, גז, גז! יפה! עולה, עולה, אתה תותח! תנסה לנסוע כמו שאני עכשיו עושה, בסדר? מהירות, מהירות קצת. מפה רואים, מפה. טוב, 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 טוב. טוב, עוד קצת. חכה דקה, חכה דקה, אל תעשה כלום, אל תיסע אחורה רק. אל תיסע אחורה, אני אדחוף אותך. יאללה, אתה מוכן? בעדינות. סע, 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 סע. טוב אתה, סע, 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 אחי, סע. סע כפרה, סע, סע.
берут, берут, берут! תודה רבה מותק, תודה רבה, נהניתי מאוד, נהניתי מאוד. מיכה מותק, מיכה מותק, תודה רבה. תודה רבה. טיול בומבה, חבל על הזמן. אתה יודע מה התאכזבתי? חשבתי שהוא יתהפך איפשהו באיזשהו שלב, אמרתי יהיה לי חומר טוב, לא יתהפך, יצאת, יצאת לא בסדר. יצאת בלי התבלי. טוב, יאללה, סיימנו חבר'ה, אחלה, טיול היה קשה, אבל אחלה. תודה רבה רועי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. מיכה, תודה רבה.